כן, תודה רבה לך באמת. כבר אכלתי, מה חשבת? אני אחכה לך שעות. טוב, יאללה, נדבר בבית, ביי. מה המצב, על הבית? יש לי איזה בעיה קטנה. החוף שלך שובר ריבי, אתה מבין מה זה אומר? קובי. קובי, ששיר. נו, זה קטע, בדיוק דיברתי עליך. משהו? אתמול ביציאה, קפצו לנו סמויים על השנטה. כן. תפתח עין, למה יכול להיות יושבים עליכם. תודה.